אהלן, כאן יורי, מנהל מחלקת כלי נשיפה ודראמר, והיום אני רוצה להציג לכם סקסופון של חברת פורסטון היפנית מסדרת GX. הסדרה הזו היא סדרה בעצם לסטודנטים, למרות שאני חושב שגם המקצוענים יכולים לנגן עליה בכיף. היא עשויה בצורה מדהימה, כל הסדרה הזו. הסקסופון הספציפי הזה הוא בגימור וינטג'. יש לו כמובן, הפדים שלו זה פיסוניה, איטלקיים, מאור, יש לו קפיצים כחולים, המכניקה שלו פשוט ממש חמאה, אתה נהנה לנגן, ללחוץ על כל קליט וקליט. יש הרבה מוזיקאים שאומרים שהסקסופון הזה הוא ממש שווה הרבה יותר ממה שאנחנו מוכרים אותו. והיום אגב הדגמתי לכם את זה עם פיה מדהימה של TK Melody, חברה שבעצם בבעלות של קיורי קוביאשי, הסקסופוניסטית היפנית, ועל פורסטון היברידי מסדרת טרדישנל, שנותן צבע מאוד מיוחד לצליל. ואני מאוד ממליץ על הכלי הזה גם לסטודנטים, למתקדמים, וגם כמובן למקצוענים, כי בהחלט הכלי הזה נותן את כל מה שמוזיקאי צריך בשביל לנגן וליהנות. אז שיהיה לכם יום טוב.